צ'ורציץ' על ווייט, וצ'ורציץ' מניח לווייט לזרוק מבחוץ, על פי הזריקה הראשונה בצדק. עכשיו רנדי בפנים, הכדור בתוך הסל, אבל השופט אומר אין נקודות, יש עבירה מוקדמת. אין סל, והעבירה היא של ג'סי רוזנפלד שבא שם לעזור. רוזנפלד עוזב את נדב אינפלד ויבוא לעזור. מכבי תל אביב יכולה וצריכה ללכת לנדב שפתח וולדמן. וולדמן יודע להידבק לאיש שלו. חסימה של רנדי פעם אחת, עכשיו צ'ורצ'יץ עוזר. אבל ווייט פנוי לזריקה, ושם את זה. יש דבר שנקרא רוטציה בהגנה, אם צ'ורצ'יץ הולך עם קטש, מישהו צריך לבוא לווייט. אף אחד לא בא. רוזנפלד. וולדמן, מהמקום שממנו קלה את סל הניצחון. סל. אייג' וולדמן בסוף המשחק הקודם עשה מה שאני באופן אישי מבקש ממנו לעשות כבר שנה שלמה. למה הוא לא מספיק? והלך לסל. אם הוא, לא יודע, אולי אתה לא פונה יפה מספיק. בדיוק. הגליץ שלי לא מוצא אתכם בין. אזורית 2-3. עכשיו גריפית בסיבוב טוב מאוד, גולע את השתיים וירושלים ביתרון של נקודה אחת עכשיו. לא ברור לי למה אפי בדיוק כשהחמאתי לו עבר לאזורית, שהלך לו טוב מאוד עם האישית וגם התנסה להוריד את ליף למטה על גורדון. אבי גורדון עם כמעט 11 נקודות למשחק בסדרה הזו, ועכשיו יש כאן עבירה. אתה צריך לתפוס את רנדי ווייט אם אתה רוצה לתפוס אותו בשלב שהוא מקפיץ, כשהוא מתחת לסל, הוא כל כך חזק שגם שני שחקנים שבאים לעזור לא יכולים להזיז לו. למי נשאר? בינתיים ילובס נשען פה על המוניטור שלי, אני מקווה שהוא לא נשען חזק מדי. יופי של סל של קני וויליאמס. אז זה חפר שם דרך ההגנה, לפי דעתי עשה חור בבטן של ווייט. אבל זה משחרר את ילובס מהמוניטור. פופה מעודד, מכבי תל אביב ב-28, ירושלים קוס על פאוק. כן, אבל לצביק אשר פה תהיה הזדמנות, מכיוון שהסדרה ביוון היא סדרה של הטוב מחמישה משחקים, יש עוד זמן. נפתחה המחצית השנייה בסל של קטש, 40-35, זו התוצאה בזכות מכבי תל אביב. ירושלים. רנדי ווייט נכנס שם לצרה, אבל זה... דניאל היה תלוי לו על כל שריר שיש לו. גם חבטה, או שמאבד עדשה. צריך לרדת לחדר הלבשה ללחוץ אותה, אתה לא יכול להכניס את זה שם. ומאוד מאוד קריטי מה שקורה עכשיו לוולדמן, 46-43. כן, יהיה לו מצרה, עמקות לא טובות, איבודי כדור. מזכיר לך שהוא גמר את המשחק בחמש עבירות ביד אליהו, ואז בעצם ירושלים ניצחה את המשחק. שמע, הוא משקיע הרבה מאוד מאמץ בשמירה על גריפית, ובסך הכל, כשצ'ורצ'יץ' בולע את הסל הנפלא הזה, בטרייד אוף 13 לוויליאמס, 4 לגריפית, ירושלים מרוצה. 50-47. לא החליט אם הוא רוצה לחדור, למסור, כולם מסתכלים על דורון שפר. צ'ורצ'יץ' הלך אחורה, הלך אחורה, הלך אחורה, הגיע עד היציע. ושפר קולע עליה בלי בעיות. השחקן שיש לו 100% מהשדה צריך לקחת עליו יותר את המשחק. תל אביב. צ'ורצ'יץ' שומר על רנדי ווייט. קטש לשלוש נקודות, נכנס. המהלך של קודם למהלך של עכשיו הוא שעוד את קטש היה בעמדה ממוקם, ופאפי תורג'מן טעה בדאבל טים שלו על רנדי ווייט. הוא עשה אותו כשווייט בדיוק רואה. וולדמן שיחק היום מצוין במחצית הראשונה, בשנייה הוא קצת נחלש, עשה כמה טעויות מנטליות. אבל עכשיו הוא זורק בסירה אדירה פנימה. המאבקים בין ווייט לצ'ורצ'יץ' זה פשוט תענוג לראות שני שחקנים גבוהים אינטליגנטים רבים אחד עם השני, ואייג' וולדמן השלים את התענוג הזה במסירה. אסיסט מספר מוביל אותנו המשחק הזה. הכדור של קורדון, איזה זינוק של קטש, כמו שוער ממש. איזה זינוק נפלא של עודד קטש. זה לא פעם ראשונה שראיתי את עודד קטש, הקטש עושה את המהלך הזה, אבל הוא עשה אותו בתזמון פשוט גדול. ועכשיו הוא מפסיד את הכדור לחסימה של קני וויליאמס. קטש עשה פה משהו מענייני סומו. רנדי ווייט מוריד את הכדור, ועכשיו זה ייגמר עם שתיים. חוסר ריכוז בהתקפה של הפועל ירושלים. האם היו 4-5 כי קטש נשאר להתווכח עם השופטים, אבל מוטי דניאל. שלו. יש לו. 70-71. לא, 69-71. בוא נראה אם הקדמת את זמנך, או ניחסת את זמנו של צ'ורצ'יץ'. אומנם תנוח,
חילופי הגנה, התקפה, רוצה אפי בירנבוים שצ'וצ'יץ' עם ארבע עבירות. שפר, רנדי ווייט וגריפית, החמישייה של מכבי, קטש כל הדרך, והעבירה היא של מוטי דניאל, אמנם על רשת גריפית. אתה יכול לפנות שמי שמאזין בפסקי זמן, חייבת להשאיר לעצמה מספיק זמן לכדור אחרון, זאת אומרת לזרוק בערך ב-40 שניות. יש עוד שבע. שוב וולדמן נכנס שם לאיזשהו לחץ. עכשיו 14 לזרוק. דורון שפע, הגנה חזקה מאוד של מכבי תל אביב. אין הרבה אופציה של מסירה. שפע לוקח את הזריקה. ואולי, אולי התקפה של הפסד. טוב, עכשיו כמובן ירושלים חייבת לעשות פאול במכבי בכדור בידיים של קטש. וולדמן עושה לו את העבירה בסופו של דבר, אין ברירה. דורון שפע הסתפך שם בפינה, הוא קיבל את הכדור שלו הערב מקו העונשין שמאוד מאוד מאוד לירושלים. הם צריכים שלושה. וויליאמס לוקח את זה, וקולע את השלושה. מזרחי קופש למזכירות. 16 שניות צריכים לעשות עבירה מהירה. ועושים את העבירה על שפר, לא בדיוק האיש, אבל אין ברירה שוב. יהיה לו מה, קופץ לו. קני וויליאמס ביום השלוש הגדול שלו. זריקה יותר על קו העונשין. אחת יש לו, והיתרון שלוש. היי כמובן לעצור את השעון. חילוף. חילוף, פרדל הספסל. כל הספסל של מכבי תל אביביות, ועבירה של קטש על עדי גורדון, תשלח את גורדון אל הקו. אני לא חושב שזו עברה טובה מבחינת מכבי תל אביב, יש... רק אחת והחטיא לשלוש. אבל הוא קלעי עונשין מנוסה. וקר רוח, 77-74. אין טעם לגורדון לנסות להחטיא, הוא צריך לקלוח. הוא מנסה להחטיא. מנסה להחטיא. ובמאבק על הכדור החוזר יש לנו כדור בעיניים בין רשאר גריפית לקני וויליאמס. השעון על 7.5. עבירה של וויליאמס. עבירה. עכשיו, קליעה אחת של גריפית גומר את הסיפור. אם זה נראה לי פה כדור, זה לא יאומן. רשאר גריפית. אחת בפנים, זה ארבע יתרון, עוד אחת בפנים והמשחק הזה סגור. אולי. בפנים, חמש נקודות יתרון, שבע שניות וחצי. עכשיו השעון מתחיל לרוץ. שלשה מהירה ועבירה, אבל וולדמן נותן את הכדור לשתיים, צ'וצ'יץ' מכניס את זה פנימה. השעון ממשיך לרוץ ומסתיים המשחק במכבי תל אביב, בגמר הפלייאוף עם 79-76. בסך אני חושב שצריך לשמוח גם בשביל הפועל ירושלים וגם בשביל הכדורסל שלנו שבסופו של דבר סדרת הפלייאוף נגמרה ככה. משחק טוב, בכל מקרה משחק פלייאוף טוב מאוד במשחק הקודם, משחק... בינתיים הקהל של הפועל ירושלים יורד אל הפרקט כדי להודות לשחקנים שלו על עונה, בסופו של דבר עונה יפה. עונה קשה. למרות ההפסד במשחק היום. עונה קשה, זה יפה לראות את אפי בירנבוים מתחבק עם האיש שקטל אותו. האיש שמעלה את מכבי תל אביב בסופו של דבר לגמר. אלה שתי קבוצות שמכבדות מאוד אחת את השנייה. ובסופו של דבר השחקנים אוהבים לשחק אחד נגד השני. בטח במשחקים. הערה היחידה שהוא היה צריך לגמור את היום. הוא עם 25 נקודות, אולי עם אחוזים יותר נמוכים. לקחת עליו יותר מהמשחק. חסר ברשימה הזו, הוא האיש החסר ברשימה של ירושלים לאורך כל העונה. עדי גורדון יותר דומיננטי, היה בדיעבד, יכול להיות לירושלים ההבדל בין העונה הזו, עונה שנגמרת איכשהו סביר בשני המשחקים האחרונים, לבין עונה בלתי נשכחת באמת.